וגם תגידו למה אתן חושבות על הפינה הזאת, שיש פה כזה קצת יותר דברים של האיפור שלי. וואי, רואים את הכוס קפה שלי? כן, רואים. רואים את כל הבלגן שלי, מה זה? חשבתי שלא רואים אותו. אופס. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. והיום רציתי לעשות, פשוט להתאפר ולדבר איתכן על כל מיני דברים שכזה יושבים לי על הראש, כל מיני תהיות ומחשבות ודברים כאלה, לגבי הערוץ שלי, לגבי החיים, לגבי מלא דברים. ואני מצטערת מראש על הסאונד, גם בסרטון הזה וגם בכמה סרטונים הבאים. פשוט פעם אחרונה שצילמתי, השארתי את המיקרופון שלי דלוק, ואני לא בטוחה בדיוק מה סיטואציית הסוללה שם, ולא כל כך רציתי לבדוק עכשיו, כאילו לבזבז על זה זמן, כי יש לי זמן מצומצם שבו אני יכולה לצלם. אז סורי, לא יודעת. זהו, אז בואו פשוט נתחיל. אני לא יודעת למה אני כאילו לחוצה לצלם, לא יודעת, אולי זה מיליון ואחד דברים. אני בפינה שונה קצת גם בבית, זה שולחן האיפור שלי, וזה כזה קצת תכשיטים שלי, לא יודעת. אז בכל אופן אני הולכת להשתמש בקונסילר של קטריס ובפודרה של קטריס, ואני הולכת להשתמש במברשות אחרות ממה שאני בדרך כלל משתמשת. פשוט המברשת פנים שלי הייתה מלוכלכת אחרי שחזרתי מגרמניה, והשתמשתי במברשת הזאת של ג'וביה ספייס, שזה מין מברשת מייקאפ בייסיק כזאתי של פעם, ואני די מחבבת את התוצאה, וזאת פשוט מברשת פודרה ממש קטנה ומדויקת. אז אני פשוט אראה לכם איך זה עובד. ואני גם שמה קצת יותר קונסילר, אני לא יודעת, זה משהו שאני עושה בכמה ימים האחרונים, ואני בקטע של זה, אני לא אשקר. כן, אז אני פשוט אשים כזה כמות יחסית נאה יותר מתחת לעיניים שלי. בכל אופן, רציתי לעדכן אתכם בכמה דברים. אז חזרתי מגרמניה, ועשיתי שם קצת שופינג. אם אתן חדשות פה, היי, אני לי, אני עושה שנה ללא קניות. כבר בסרטון שבו הכרזתי שאני הולכת לעשות שנה ללא קניות, אני אמרתי מפורשות שכשאני אטוס לחול, וידעתי שאני מתכננת לטוס השנה לחול לפחות פעם אחת, כאילו יש לי אופציה יותר, אבל לא משנה, ידעתי שאני הולכת לטוס השנה לחול, ואמרתי מראש שכשאני אהיה בחול אז אני ארצה לקנות דברים. אבל מה שעוד אמרתי מראש זה שאני הולכת רק לקנות דברים סופר מיוחדים שאי אפשר למצוא בארץ, אם זה דברים שהם נגישים לי פה בארץ אז אני אשתדל להימנע מזה, ושזה כנראה יהיה כזה רק בגדים בכלל, ואולי למצוא כזה כמה דברים שהתאימו לי לא יודעת מה, לאיזשהו סטייל אחר קצת ממה שיש לי, כי כאילו הבגדים שיש לי כרגע הם לא, הרבה מהם לא שמישים לי, ואני באמת צריכה לעשות דקלאטר רציני, רציני, רציני בבגדים שלי. אז אני כמובן מטשטשת עין אחת, ואז ישר שמה פודרה. וואו, אני מצטערת מראש, אני יודעת שהסרטון הזה הולך להיות כזה all over the place, אבל זה מה יש, לא יודעת. ראיתי, אוקיי, וידוי, לפעמים אני מסתכלת על סרטונים של עצמי. זה כזה, אני יוצרת תוכן, אני מן הסתם אוהבת לצרוך את התוכן הזה, ואז לפעמים כזה יוטיוב מציע לי, יש לי שני חשבונות, אז בחשבון השני שלי לפעמים זה מציע לי כזה את עצמי. אז אני לפעמים חוטאת בזה, ורואה סרטונים ישנים שלי, וראיתי סרטון שלי של הסקירה שלי של ג'ייד, והייתי כזאת כלילה וכיפית וקולית, ואני כזה מין, מה קרה לך? אני במצב רוח קצת כבד, אני לא יודעת אם אתם שמות לב. בכל אופן, אני הולכת לעשות קונטור, ואני אדלג על הברונזר, הייתן מאמינות, ואני אשתמש בקונטור הזה של פלורמר, עם מברשת של זואיבה, פייס פיינט בראש. אז עשיתי קצת קניות בגרמניה, וגם קניתי איפור, שזה משהו שאמרתי שאני אקנה רק אם זה יהיה איזה משהו סופר מיוחד. חשבתי כזה שאולי אני אקנה פנטי, ותאמינו לי, שהייתי שם בספורה, אבל כזה המוח שלי החדש של השנה ללא קניות הסתכל על האודם הקורלי המהמם שממש הייתי ככה קרובה ללרכוש, וכאילו הזכרתי לעצמי שיש לי מלא אודמים קורליים מהממים. והקניות שכן עשיתי, שזה מה שבאתי להגיד קודם, הן כלום, ככלום וכאפס לעומת מה שהייתי קונה אם לא הייתי עכשיו בשנה ללא קניות. ועדיין יצאתי משם עם תחושה ש, לא יודעת, של כזה כישלון. גם עם האוכל, עליתי שם איזה 2 קילו, אני לא צוחקת, ירדתי איזה 7 קילו לפני שטסתי, ועליתי איזה 2 מהם בחזרה. נשים גם טיפה קונטור ברקות.
אני כזה, זה לא בדיוק מדריך חיפור, לא כזה בא לי להסביר מה אני עושה, פשוט תסתכלו מה אני עושה, כל המוצרים שאני משתמשת בהם, אני אכתוב אותם בתיבת המידע, אבל כאילו, זה לא מדריך חיפור עכשיו, זה אני חופרת, ולי של העתיד מתקשה לערוך את כל הברברת שהולכת לקרות פה עכשיו, סבבה? יש גם סרטונים כאלה לפעמים. לפעמים. אני עוברת לסומק, זה הסומק שאני סופר נחושה לסיים, הסומק של אסנס, עם הברש שלף, זה מה שאני משתמשת פה תמיד, אם אתן חדשות פה אז היי, אבל אם אתן לא אז כאילו, אני לא מחדש לכם פה כלום. אני כאילו מחכה לרגע שבו אני אצלם סרטון, ואז פתאום יופיע פן בתחתית של הסומק הזה, אני פתאום אראה איזה משהו, נקודה כסופה כזאת, ואני אמין כזה, מה? זה אפשרי? לא, לא יכול להיות, לא יכול להיות. חשבתי שזה לא יקרה לעולם, ואז כאילו, זה יהיה מאוד דרמטי, במקרה ש... לא, זה לא ברור. אני עוברת להיילייט, זה של Wet and Wild. מושלם, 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 מושלם. אז בכל אופן, אני חזרתי עם תחושה קצת של כישלון, ואני אעשה סרטון כאמור שבו אני מדברת על כל מה שקניתי, ותבינו שזה כאילו לא כזה נורא, אבל נגיד, קניתי בגדים ב-H&M. עכשיו, זה משהו שאני לא רוצה לעשות בכללי, גם פה, אבל כאילו... אני לא חושבת שזה נובע מהשנה ללא קניות. אני חושבת שכאילו הקניות האלה מילאו איזשהו חסך פנימי שיש לי, שהוא לא קשור לקניות. אתן מבינות מה אני אומרת? כאילו, זה לא שעכשיו אני כזה מין החזקתי את עצמי כל כך חזק בשנה ללא קניות לפני הטיסה, שבטיסה זה השתחרר. זה לא שהייתי צריכה לקנות. יש לי איזה משהו בחיים שהוא כרגע קצת תקוע, אני מרגישה. ו... אחד מהדברים האלה, אני הייתי שם בפסטיבל אנימציה. טוב, אני אמשיך להתאפר. רגע, אני לא יכולה לדבר בזמן שאני עושה את זה. אני הייתי שם בפסטיבל אנימציה, ואני אנימטורית, למי שלא יודעת, וכאילו, אני ממש רוצה שיהיה לי משהו משלי, כזה סרט משלי. אני לא סיימתי כל כך את הלימודים, לא עשיתי סרט גמר, זה בעצם מה שיש לי לעשות. ואני לאו דווקא צריכה כזה את התעודה או את התואר, כי אני כבר עוסקת בתחום, ואני, יש לי הרבה יותר ידע ממה שהיה לי כשבדיוק סיימתי כזה את הלימודים מינוס הסרט גמר, אבל הייתי שם ואנשים פשוט יוצרים ועושים, וזה כאילו חסר לי. אפילו שאני עובד בזה כל היום, אין לי משהו משלי. ואני אגלה לכם עכשיו איזשהו סוד שאני גם כאילו חושבת על לכתוב ספר. לא מאמינה שאני אומרת את זה כזה בכל רם. אבל יש לי רעיון כבר הרבה זמן, ולאחרונה אני כזה עובדת עליו ומלטשת אותו, והוא בנקודה שבה אני ממש רוצה כבר להתקדם עם זה וכזה לכתוב, וכאילו אני מרגישה מין תקועה בתחום הזה של ליצור דברים בשביל עצמי. אני מתקדמת ממש טיפה כל פעם כזה, אבל משהו בי כזה חסום כזה, אני אגיד עוד פעם. משהו בי חסום בתחום היצירתי, ואני לא יודעת, ואני מרגישה שיוטיוב הוא קצת חלק מזה. אז כל ההקדמה הענקית הזאת היא נועדה כדי בעצם לדבר איתכן על מה קורה איתי ועם הערוץ ועם השנה ללא קניות ועם הכל. אז אוקיי, אני אעבור לעיניים. אני אשים עיפרון ניוד בקו המים, זה של קולר פופ, בגוון הני דוד. כן. אני כבר נראית כל כך ערנית ולוהטת. אז כאילו, זה מצחיק, אבל... כל הדרמה שקורית עכשיו בארצות הברית עם ג'יימס צ'ארלס ועם טאטי וכל הדברים האלה, ואם אתן לא יודעות על מה אני מדברת אז יש מלא סרטונים על זה באנגלית, וזה כאילו גרם לי לחשוב על כמה הצלחה משנה בן אדם ועל כמה אין לי הצלחה ביוטיוב. אני לא רוצה להגדיר הצלחה בכסף או בחברות שמעוניינות לקדם את המוצרים שלהן דרכי, כי אני לא באה למכור לכן שום דבר, ואני ממש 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 לא עושה את זה בשביל הכסף. ולמעשה, בואו אני אגיד לכם למה אני עושה את זה, למה אני עושה יוטיוב. אני בעצם כל כך אוהבת לצרוך את עולם התוכן הזה, אני מכורה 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 לסרטונים, לא רק על איפור, בעיקר על איפור, אבל לא רק על איפור. ובאיפור אני אוהבת לראות סרטונים כמו שאני רוצה להאמין שאני עושה. סרטונים אינטליגנטיים, מצחיקים, כיפים, מעניינים, שכאילו האישיות של היוצר, יוצאת החוצה, ומנגד, שאני לא מרגישה שבאים למכור לי משהו, אלא אני מרגישה שמדברים על הדבר הזה, על התחביב המשותף הזה, על איפור כעל תחביב וכעל אסתטיקה וכעל אומנות, וכאילו, יש מלא ערוצים שאני מאוד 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 אוהבת, ואני פשוט רוצה סוג של להיות חלק מהקהילה הזאת, חלק
מהיצירה הזאת של תוכן שאני אישית אוהבת לצרוך בעצמי. והעניין הוא שאני לא יוצרת תוכן לילדות, אני לא חושבת שיש ילדות שרואות את הסרטונים שלי, אני בטוחה שאני יכולה לבדוק ואולי אני ארשום פה איזשהו נתון על הטווח גילאים ועל הדמוגרפיה ולא יודעת מה של מי שצופה בי, אבל אני ממש בטוחה שזה לא ילדות, שזה אחלה. העניין הוא שבישראל מי שרואה יוטיוב שהם לא ילדים זה מאוד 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 מעט אנשים. אני לא יודעת אפילו איך לקטלג את עצמי בתוך העולם הזה, אבל אני מרגישה שעצם זה שאני לא מנסה למכור לכם דברים, ואני לא מנסה, אני לא שמה את עצמי מעל אף אחד אחר, ואני בעצמי רואה סקירות של מוצרים. זו דרך מעולה להכיר מוצרים ולקבל המלצות ממי שניסתה כבר משהו, ולא לקנות סתם, וזה מעולה, וככה אני התחלתי לראות יוטיוב. אני לא באה לזלזל באף אחת שיוצרת תוכן, אף אחת, אני חושבת שלכולם ולכולנו יש פה מקום. מה שאני מנסה להגיד, בזמן שאני מקבעת את הגבות שלי, זה שאני מרגישה שאני לא מצליחה להיות חלק מהקהילה הזאת שאני רוצה להיות חלק ממנה. יש לי פחות מ-500 רשומות, שזה אחלה, זה טוב, אני לא מודד את עצמי לפי מספר רשומות, אז אני כאילו הרבה פעמים מרגישה שהגעתי כזה לנקודת הרביעה, כל מי שהיה צופה בערוץ שלי כבר צופה בו, כי זה הערוץ שלי, וכי אני עושה אותו בעברית. וכל מה שאני מצטער להגיד זה שכאילו לאחרונה היו לי מחשבות לעשות ערוץ אחר, להפסיק עם הערוץ הזה בעצם, ולעשות ערוץ אחר באנגלית. האנגלית שלי היא טובה מאוד, אני יכולה אפילו לעשות מבטא אמריקאי לא רע, ואני מרגישה שאם אני אעשה את זה, אז אולי אני ארגיש קצת יותר חלק מהקהילה הזאת שאני כל כך נהנית לצפות בה. כאילו אני רואה אנשים משתפים פעולה ומדברים על כל מיני דברים, וכאילו פה, אם אני אדבר על מוצרים חדשים שיוצאים של, לא יודעת מה, של ג'פרי סטאר, או של, מה, במה אני משתמשת עכשיו, בנבלה, וכאילו כל מיני חברות אינדי ודברים כאלה, אני מרגישה שכאילו בכללי, אני אפילו מרגישה שאני לא כזה רוצה להשתמש במוצרים האלה שיש לי, כי זה כאילו הרבה נשים פה מחפשות דברים מפארמים וזה, והכל טוב ויפה, ועשיתי עכשיו, שיט, לא העליתי את זה, עשיתי מדריך שבסוף לא, כאילו בזמן העריכה שלי, שלא החלטתי לגנוז אותו, לאיפור מלא כזה רק ממוצרים שאפשר להשיג בארץ. הופס. אבל כאילו אני מרגישה שיש הרבה נושאים שהייתי רוצה לדבר עליהם, שהם פשוט לא רלוונטיים לערוץ שלי, כי אני מדברת בעברית, עם קהל ישראלי, ושיש הרבה יוצרי תוכן שהייתי רוצה להיות חלק מהקהילתיות שלהם, שהם יוצרים באנגלית. אז אם ישראל הייתה מדינה גדולה יותר, או אם עולם היוטיוב בישראל היה יותר פופולרי לנשים בדמוגרפיה שאני פונה אליהן, אז אולי לא הייתי מרגישה ככה. כנראה שלא הייתי מרגישה ככה. אבל בפועל אני מרגישה ככה. אני מקווה שאיכשהו, כי המילים ששפכתי עליכן עכשיו, שכל המצלמה שלי רטובה ממנו, היה הגיוני, ואני אמשיך להתאפר. אז אני שמה פריימר של צלליות. כל מה שאמרתי עכשיו, זה לא אומר שאני עכשיו הולכת להפסיק עם הערוץ שלי, ואני גם, כאילו אני יודעת שיש ערך לתוכן שאני מייצרת, ואני יודעת ואני באמת, ההתלבטות הגדולה היא כי יש לי פה הרבה צופות שמגיבות, וכאילו כן יש לי פה קהילה קטנה שלי, שאיזה מקום קטן וחם שלי באינטרנט, שאני מאוד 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 אוהבת, ואני כן אוהבת ליצור את התוכן. אני הולכת להשתמש בפלטה של נבלה, בדרימי, אז אני מתחילה מהגוון הזה, אילוז'ן, שזה פשוט חום כזה הכי בייסיק ביץ' שיש בעולם הצלליות והצבעים בערך. כן, אז אני לא יודעת, אני עם כמה שאני מאוד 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 אוהבת אתכן ומעריכה אתכן ואוהבת ליצור תוכן לערוץ הזה, אני קצת חסרת מעוף לגביו לאחרונה, ואני מייצרת קצת תכנים שאני מרגישה שהם לא ברמה גבוהה כמו שהייתי רוצה. כאילו צילמתי לאחרונה שני סרטונים, אני אעלה פה את הלוקים שעשיתי, שלא הייתי מרוצה מהצילום, לא הייתי מרוצה מאיך שיצאתי, לא הייתי מרוצה מהלוקים עצמם גם, וכאילו בעבר היה לי ממש כיף לשבת כזה ולערוך סרטונים, וכאילו זה היה אסקפיזם בשבילי, ועכשיו אני מרגישה שזה קצת עבודה
כאילו זה המון עבודה תמיד, אבל אני מרגישה שאני עושה את זה קצת יותר כי אני חייבת, וקצת פחות כי אני ממש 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 רוצה. וחלק מזה זה התסכול שנובע מזה שאני מרגישה שהגעתי לאן שאני הולכת להגיע עם הערוץ הזה. ואני צריכה להבין אם זה מקובל עליי או לא. ואני צריכה להבין אם אני רוצה עכשיו להשקיע בפתיחה של ערוץ חדש, ולעשות את זה באנגלית, שזה לא שפת האם שלי אחרי הכל, ולקדם את עצמי, ואני לא יודעת, אני לא יודעת. כאילו אני אומרת את זה ואין לי תשובות. אני משתמשת בדוגמה, הגוון הכי כהה, מאוד מאוד פיגמנטי. אז כן, אני כאילו מרגישה קצת נבוכה בכלל מזה שאני מתייחסת ליוטיוב ולסרטוני פור כאיזשהו משהו שהוא רציני בחיים שלי. ואני יכולה להגיד באמת שיש מיליון סיבות שהערוץ שלי לא גדול יותר. אני לא קונה מלא מוצרים לסקירה, ואני בעצמי לא מצליחה להעלות סרטונים מספיק בעקביות, אני יודעת את זה. ואולי, לא יודעת, אולי הסרטונים שלי פשוט כאילו ברמה... לא ברמה גבוהה מספיק כדי למשוך עוד קהל, או לחילופין, אולי אני לא מעניינת מספיק אנשים, וזה כאילו הכל בסדר, כן? אני לא באה להתלונן, אפילו שאולי זה נשמע ככה. אני לא באה להתלונן, ואני לא באה להאשים אף אחד בסיטואציה. לא אתכן ולא את עצמי ולא אף אחד אחר. אני פשוט אומרת שזו הסיטואציה, וזו התחושה שלי. אולי גם אני טועה בניתוח שלי של המצב, אולי אני גם מרגישה כאילו דברים שהם לא נכונים, אבל כאילו זה משהו, זה ככה אני מרגישה. אני מרגישה שזה תקוע, שזה עומד במקום, וכל דבר שאנחנו עושות, אני חושבת, כל דבר שאני עושה, אני רוצה להצליח בו. ואני רוצה להרגיש שאני מתקדמת איתו. ואם זה באנימציה, אם זה בריקודים, אם זה ביצירה ותפירה, ומיליון ואחד דברים שאנחנו עושות בחיים שלנו, אם זה המשקל שלי, אם זה החיים שלי, אם זה המשכורת שלי, כל דבר כזה אני רוצה להרגיש שאני מתקדמת איתו. ועם הערוץ אני מרגישה שאני לא מתקדמת. וכשדיברתי על זה עם אורי, שכמו שהתחלתי להגיד קודם, רק להודות בזה, שאני מתייחסת לתחביב הזה וללשבת מול מצלמה בחדר ריק לחלוטין ולהתאפר ולדבר, וזה שאני רוצה שזה קצת כאילו יקבל יותר חשיפה, זה כאילו גם קצת מגוחך. או לא יודעת, אולי במוח שלי כזה בחוסר ביטחון, אני מרגישה שזה מגוחך ושזה לא משהו שאני בכלל צריכה לשאוף אליו. אני מקווה שאתן מבינות את מה שאני מנסה להגיד. אני פשוט מרגישה שהביצה פה היא מאוד מאוד קטנה. ושאם אני אעשה סרטון באנגלית, או סרטונים באנגלית, אז פשוט כמות האנשים שיוכלו להגיע לתוכן שלי ולערוץ שלי ולקהילה שלי שאני מנסה לייצר פה, היא גדולה יותר, הרבה יותר גדולה. כמו שאני צופה כמעט רק בסרטונים באנגלית, ככה גם הרבה אנשים אחרים בארצות שהן לא דוברות אנגלית. אז בעצם אני מראש בחרתי לעשות את הסרטונים שלי בעברית, כי חשבתי שיש פה מקום לתוכן שהוא קצת אחר והכל, ואני לא מתחרטת על זה לרגע. אני פשוט תוהה אם זה נכון לי להמשך. אז כשאמרתי את זה לאורי, פעם רביעית שאני מנסה להגיד מה הוא אמר, אז הוא אמר שבסקאלה הגדולה של זה נראה לו שכאילו מבחינת התמורה הרוחנית שלי, הנפשית שלי, מה שאני אקבל מזה, אם הערוץ שלי יצליח יותר, או אם לעשות את זה באנגלית, זה כאילו מתגמד לעומת דברים אחרים שאני משקיעה בהם כרגע, כמו לכתוב ספר, כמו לעשות סרטון אנימציה. ושכאילו זה לא בעיניו לפחות, והוא לא, הוא לא הקטין את מה שאני מרגישה או חושבת, אבל הוא מרגיש שזה אצלי לא כזה גבוה בסדר העדיפויות, ואני לא יודעת אם זה נכון או לא, אני לא יודעת מה אני מרגישה לגבי זה, אבל זה משהו לחשוב עליו. אני הולכת לקחת צללית בגוון האור שלי, פשוט מין מנקה כזה את הטשטוש של מה ששמתי, וקצת מערבבת אותו טוב יותר עם גוון האור שלי. וואי, למה? שום דבר לא מתשטש לי היום. אין. זה, אתן רואות, זה משפיע על הביצועים שלי. כאילו להגדיל את החשיפה של הערוץ, אז אני יכולה לעשות תכנים שונים לגמרי, ואני יכולה, לא יודעת, לדחוף לשיתופי פעולה עם יוטיובריות גדולות יותר פה בארץ, ואני יכולה לעשות יותר הגרלות, ואני יכולה לעשות יותר סקירות, וכאילו יש מיליון ואחד דברים שאני יכולה לעשות
עם הערוץ כדי להגדיל אותו, שאני לא מעוניינת בהם. זה לא שאני לא מעוניינת לעשות שיתופי פעולה, וזה לא שאני לא מעוניינת לעשות הגרלות, זה פשוט לא ה... כאילו זה מין לצאת מגדרי כדי ליצור תוכן שהוא לאו דווקא מה שאני רוצה ליצור. אז אולי אין פשוט ביקוש לתוכן שאני רוצה ליצור, ואולי מיליון ואחד דברים שרובם אשמתי, אולי הכל, ואולי אני סתם מתבחינת ואתן חושבות ש... כאילו בקנה מידה שלכן אני יצרתי פה קהילה מטורפת ואני סופר מצליחה, אני לא יודעת, אני כאילו קצת תקועה עם זה ובגלל זה אני לא מצליחה לעלות בצורה עקבית כי קשה לי כזה למצוא זמן לשבת ולעשות את זה וכאילו דברים אחרים מין תופסים איזשהו מקום כרגע בחיים שלי שאולי קצת יותר גדול ואולי פעם זה לא היה ככה ועכשיו זה כן ככה, לא יודעת. אני לא, תתעלמו מהעין הזאת. אני אחתוך את האף עם המברשת הקטנטנה הזאת והקונסילר של קולורפופ שיש לו כיסוי קצת יותר גבוה ואני לא אצלם את זה כי אני לא יכולה לדבר בזמן שאני עושה את זה גם ככה. כל הסרטון הזה הוא חפירה אחת גדולה אז לא נראה לי שבא לך לראות איזה שתי דקות של דממה מוחלטת. אז אני כבר חוזרת. עשיתי את זה. אני הולכת לקחת צללית לבנה, אני אקח ספציפית את זאת כי היא פה לידי אבל כל צללית לבנה תעבוד ועל מברשת שטוחה אני הולכת לקבע את הקונסילר ולצבוע את האזור הזה בלבן. אני מצד אחד כזה עומדת מאחורי הדברים שאמרתי ואני לא רוצה להרגיש שאני מתרצת ושאני כזה בוכה על זה שהערוץ שלי לא מצליח כביכול למרות שכאילו מהרבה בחינות הוא מאוד מצליח בעיניי ואני לא רוצה שתחשבו שאני עכשיו כזה מבטלת את מה שכן מצליח בערוץ שלי. אני יכולה להגיד לכם משהו נוסף לגבי זה וגם לגבי הקניות וכאילו איך הכל כזה מין מתחבר לי בראש. אני מקשיבה עכשיו לאיזשהו, או הקשבתי, סיימתי אותו כבר, הקשבתי לאיזשהו ספר, וזה ספר שכל המטרה שלו זה איך לסיים דברים. כי כמו שאתן מבינות, אני עכשיו עושה והתחלתי כל מיני דברים, ואני לא לחלוטין מסיימת. כל התזה של הסופר הזה, של הספר הזה, זה שפרפקציוניזם, זה כאילו מתכון טוב להיכשל. שמעט מאוד אנשים מצליחים באמת לסיים דברים ולהיות פרפקציוניסטים. והוא אמר כזה בתחילת הספר, The opposite of perfect is finished. כאילו, שזה לא או שזה מושלם או שנכשלת, זה יכול להיות מצב שאם זה יהיה מושלם, אז זה לעולם גם לא יהיה קיים. אתם מבינות מה אני אומרת? וזה משהו לחשוב עליו. אז גם עם הספר וגם עם הסרטון, וגם עם ירידה במשקל, וגם עם מיליון ואחד דברים, כאילו, נכון, עליתי 2 קילו, אבל אני עדיין 5 קילו פחות ממה שהתחלתי. ואני עדיין יורדת. פשוט, זה מהמורה בדרך. אז אולי גם עכשיו התחושה שלי זה מהמורה בדרך. אני פשוט מסתכלת על סרטון, על ערוצים ישראלים מצליחים. אני מרגישה שהערוצים האלה הם פשוט שונים במהותם מהערוץ שלי ומהערוצים גם שאני אוהבת לצפות בהם. כי אני לא קהל היעד שלהם. וקהל היעד שלהם הוא לא קהל היעד שלי. אז מפה נובעת התחושה הזאת של התקיעות. והיום זה תסכול, ביום אחר שאני קוראת את התגובות שלכן, אז כאילו זה ממלא אותי לחלוטין. אז אני מקווה מאוד שלא כזה פגעתי בכן, או אמרתי משהו שבא לכן לא בטוב, זה כאילו זה הכל שלי, זה אצלי. דברים קורים פה ואני מנסה כזה לתקשר אותם, אבל אני לא יודעת, בכל אופן אני מקווה שזה איך שהוא היה ברור. טוב, בא לי לשים אייליינר, אני מסתכלת על עצמי כזה בוויופיינדר ומשהו חסר. אבל אז אני אשים אייליינר, אני שוב, אני לא יכולה לדבר בזמן שאני עושה את זה, אז אני מיד אחזור. יש לי מדריך לאייליינר לעיניים, לאפפיים מכוסים, אז אם בא לכם לראות אותו, אני אקשר אותו בתיבת המידע. טוב, זה היה מאבק. אני אקח על מברש טיפרון את הגוון הראשון הזה שהשתמשתי בו. כן, אז כרגע אני בעיקר כאילו מתמקדת בלמצוא לעצמי לוז שיעבוד עם כל הדברים שאני רוצה לעשות. נראה לי שזה לוק העיניים, אז אני אשים מסקרה. אני מרגישה שדיברתי המון, ועכשיו כזה מין... כאילו עם כמה שזה היה מבולגן, יצאו לי כל מיני מחשבות שהטרידו אותי, שהעיקו עליי, שלא יודעת מה. ועכשיו אני מרגישה שכזה... לא יודעת, יש לי איזושהי מין ריקנות
שכלית כזאת או אחרת? כן, זה דבר, ריקנות שכלית. איך כבר גושים? מה שקרה? את חדשה? תתביישי. אני אעשה ניסיון אחרון לסכם את מה שאני באמת רוצה להגיד, ואת המחשבות שלי בנושא, ועל הדרך האיפור הזה כבר יהיה גמור, ואני אוכל לסגור את הסרטון הזה, שהאורך שלו בוודאות לפחות 4 שעות. אני מנסה לא לתת לפרפקציוניזם להכתיב לי את החיים, מנסה בעצם להיות, ליצור תוכן שאני אישית אוהבת לצרוך, ואני חושבת שיש לי הרבה הצלחות בתחום הזה של יוטיוב, ועם הערוץ הזה, ועם הסרטונים שלי, ואני כן נהנית לייצר אותם, אבל אני כן עדיין מרגישה קצת תקיעות מסוימת, כי פשוט הערוץ שלי בחיים לא יהיה גדול במתכונת שהוא כרגע. ואולי זו לא צריכה להיות השאיפה שלי, אבל קשה לי כאילו לעבוד קשה על משהו ולא לראות אותו, לא לראות שיפור לאורך זמן. אז אני לא יודעת, אולי מחר כאילו אני אחשוב דברים אחרים לגמרי, ואולי אני אתחיל לרוץ באנגלית והוא יהיה מאפן וכאילו אלוהים ישמור, זה תהיה המבוכה של החיים שלי, אבל אני גם מרגישה שכזה, כאילו גם לפתוח ערוץ יוטיוב היה כזה, אומי גאד, מה אנשים יחשבו? אנשים לא, כאילו אני, זה על איפור, זה כזה, זה לא דברים ברומו של עולם, זה אסקפיזם טהור, ואני לא כזה הבן אדם הכי מוצלח בזה, אני לא למדתי את זה, אני כאילו רק עושה על עצמי כזה שיט שבא לי לעשות, ונאבקת תוך כדי, אבל אני חושבת שזה כיף, וזה צחוקים, וזה אסקפיזם, וזה נחמד, וכזה, יש משהו מאוד משחרר ב-owning it, ולהגיד, אני אוהבת איפור, זה כיף לי, זה מעסיק אותי, אני מוציאה לזה כסף, זה כאילו מעבר לתחביב כזה איזוטרי, אני רואה שעות על גבי שעות של סרטוני יוטיוב. כן, זה לא דבר ברומו של עולם, לא צריך את זה כדי לשרוד, זה לא איזה נושא אינטלקטואלי מטורף, אבל זה עולם תוכן שאני אוהבת אותו. ועכשיו אני יוצרת תוכן שלו, ואני אוהבת את זה שעשיתי את זה. אז אולי גם עם הערוץ באנגלית, אני צריכה להגיד, די לי, תנסי. ואולי לא, אני לא יודעת, אני לא יודעת, אני פשוט לא יודעת, אני פשוט מתלבטת אם זה הכיוון שלי, אני מתלבטת אם להמשיך עם הערוץ הזה, אני מתלבטת אם להתחיל ערוץ חדש, פשוט מתלבטת לגבי הכל כרגע. זהו, אז אני אשים עודם. אז זה הלוק, אני חושבת שהוא כמו הסרטון הזה קצת. הלוק הזה היה סטרגל, נאבקתי עם הליינר, נאבקתי עם הטשטוש של הצלליות, אבל בסוף התוצאה היא חיובית, אני רוצה להאמין. כל מחשבה שעולה לכם מהסרטון הזה, אני אשמח אם תכתבו אותה בתגובות, אם בא לכם. ואני, כאילו זה לא, אני לא עוזבת את יוטיוב, אני לא מפסיקה, אבל אולי בעתיד, כן, אני לא יודעת, נראה. אז כן, אני איתכן, גם לי יש רגשות מעורבים לגבי הסרטון הזה, אז תודה רבה שצפיתן, תודה רבה שביליתן איתי את 4 שעות האחרונות, ונתראה בסרטון הבא.